פתח תקווה, למרות זאת, למרות זאת בחר, בחר להחזיר את סוארז היום להרכב, שזה בסדר מבחינתו. מה, בסך הכל בשנים האחרונות סוארז היה מדהים, ועל כך באר שבע צריכה לשחק, כל ההבדל, תוך נגיעה כל, שתיים מלמעלה. כל ההבדל, עושים שני שחקנים, מליקסון ווקמה, במשחק נהדר במחצית הזאת. הפעם הוא לא יחליק, אבל הוא גם לא משתלט. יצאת, כן. כן. כאן בעניין הזה. ארבע דקות אחרונות בטדי. ביתר ירושלים אחת, הפועל באר שבע שלוש. דובב גבאי כבר? עוד לא התחיל? לא התחיל, אבל נתן לו מרפק לפנים. נבחרתו ליאן, האם באר שבע קצת נלחצת מהמצב החדש? את זה רבע שעה האחרונה כאן בטדי מהיר, אבל כחילה סוגר אותו הפעם. להסתכל על הקבוצות שמאחוריה ולא משל, מהקבוצות של לפניה. משחק חלש מאוד לביתר. זה לא יד שאתה שורק עליה. וכאן יש נגיעה. סביר. זה יד. כן? לא קריטי, אבל נגע ביד. זה כן. ולדימיר מחזיר לקליימן. צריך להיזהר. צעירי שחט בחוץ, הוא יעדיף במקומו קשר נוסף, והאופציות של הקשרים זה דן ביטון כאן בתמונה וגורדנה. הנה הוא הקגל. הוא קוויצה עם עוד ניסה להשיג את הכדור, כן, שהוא כן, איבד, כן. זה משהו. צעירי גולש לכדור, עונב אותו מדוד זאדה, רדי לאוגו. משהו יותר קל אבל במשחק של באר שבע, הכדור נע בקלות. הנה ברדה בנבדל. הכדור של, שהוא ברגליים של שחקני הפועל באר שבע, אתה רואה שהם מריצים אותו, הם מניעים אותו מרגל לרגל בחופשיות, בקלות, בלי להסתבך יותר מדי ביתר. שוב באר שבע נראית לא רע בכלל. מרן רדי. אין נבדל. וזה יהיה גול עצמי! זה יהיה! זה לא יהיה! זה לא יהיה! מה קורה לגורדנה היום? הייתה לו אבל נגיעת יד. הייתה לו נגיעת יד. הייתה גם שריקה ליד. קודם כל זה התחיל עם נתן משחק מצוין בסכנין. זה מצוין. חתום על הנקודות שביתר הביאה משם. כמובן עם הצילי, אבל במחצית השנייה ב היה אדיר. ועכשיו, ועכשיו הוא כמעט סופג ולוקח את הכדור השני של סוארז. זה היה קרוב, זה היה קרוב. המשקוף הציל את ביתר. נגיחה של מליקסון אני כמעט בטוח, או של שיר צדק אחד. רדי, זה מגיע לברדה, שוב באר שבע. כאילו באר שבע הם שחקן יותר, כי כל כדור נופל תמיד לרגליים של שחקן של באר שבע. הנה ווקמה, הנה ברדה, וזה הולך לידיים של קליין. אבל כמה עבודה ווקמה עושה, כמעט כל ההתקפות המסוכנות באות ממנו, וגם המסירה שלו, זה בדיוק מסירה כמו בשער שלו.
כן, הקהל של ביתר הוא זה שנוטש ראשון את היציעים כאן באצטדיון טדי. הפועל באר שבע כבר הביסה העונה את ביתר בגביע הטוטו בטדי 4-0. נופג ולוקח את הכדור השני של סוארז. זה היה קרוב. זה היה קרוב. המשקוף הציל את ביתר. נגיחה של מליקסון, אני כמעט בטוח. או של שיר צדק, אחד משניהם. תכף נראה בהילוך החוזר. שיצחק, לא תמיד זה הולך אולי למסגרת, אבל הוא גם מפקיע שערים, גם מפקיע שערים מרחוק, יודע להפקיע גם בנבחרתו. טדי פועל באר שבע כבר הביסה עונה את ביתר בגביע הטוטו בטדי 4-0. גם הערב אם לא יכולים להשיג אותו בצעד הראשון. סיבוב טוב של מליקסון וטוני וואקמה דואר קדימה. ההגנה של ביתר חוזרת, אבל מליקסון מגיע לזה וגם כובש! בעדיפות ההגנה של ביתר ירושלים, הפועל באר שבע עולה ליתרון מוקדם. מאור מליקסון, 1-0. אליו, הוא משחרר את קלאודמיר. כדור טוב עכשיו לרוקביצה, אבל הוא חייב להשתלט עליו יותר טוב. באר שבע יוצאת קדימה, ותראו כמה היא מהירה. הנה טוני וואקמה, זה יכול להיות 2-0 שיכול לחסל את ביתר. 2-0, הפועל באר שבע משחקת כדורגל, תאווה לעיניים, פשוט כל הכבוד. זאת התקפה שהוא יותר טוב מהכדורגלן הישראלי. כשאתה מביא שחקן חיזוק, אתה מביא שחקן זר, אתה רוצה שהוא יהיה יותר טוב, שיהיה לו יתרונות על השחקנים הישראלים, וזה בדיוק הדוגמה, יש לו את כל היתרונות. איזה יופי מליקסון. זה יהיה השלישי והראשון של אליניב ברדה בערב הזה. הפועל באר שבע 3, ביתר ירושלים 0. שמחה וצהלה.